חג חנוכה שמח. היום יום הולדתי. בדיוק לפני 40 שנה, ביום הראשון של חג החנוכה, נולדתי בירושלים. בן תשיעי לאם שנפצעה אנושות במלחמת השחרור, ומאז בכל לידה שילדה את אחד מילדיה, התייחסו לכך הרופאים כאילו קרה נס גדול. גם הפעם לא הייתה זו לידה פשוטה. הוריי שחיו עד אז בדירת חדר וחצי בשכונת מאה שערים בירושלים, החליטו לעבור סוף סוף לדירה מרווחת בשכונה החדשה שבנתה המדינה בשטחי ההפקר של ירושלים המערבית. אחרי מלחמת ששת הימים זה היה, הבניינים עדיין לא היו גמורים, הדרכים משובשות, התאורה של הרחוב בכלל לא העיר. והנה, כאשר אבי עומד להדליק את הנר הראשון של החנוכיה, מברך את הברכות, מתכונן לשיר על הניסים ועל הנפלאות, פתאום במפתיע מתחילים הצירים של אמא שלי. לא היה טלפון כדי להזעיק אמבולנס, לשכנים לא היה רכב, הרחוב היה שומם. אבי ואמי בליל חורף סוער יורדים למטה אל הרחוב, אל דרך האפר, ואמי מתחילה להתפתל בבוץ ובגשם, מתפתלת בציריה. אף רכב לא עובר, חשיכה גמורה מסביב. נראה שהולך להיות מסוכן. רק לקראת חצות לילה, במקרה או שלא במקרה, עוברת ניידת משטרה ורואה את הזוג שמחכה למטה על דרך האפר בבוץ. המשטרה נסעה למקום שבו היה טלפון, הזעיקה אמבולנס, וכך כעבור שעות אחדות יצאתי לאוויר העולם. האם היה זה נס או רק מקרה ממוזל? למה אנחנו מצפים לניסים? האם אנחנו סומכים על ניסים ולמה אנחנו זקוקים להם? האם הניסים שהיו לאבותינו בימים ההם עדיין מתרחשים בזמן הזה? לא על כל השאלות אני אצליח לתת תשובות, אבל לפחות דבר אחד. למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו שרים על הניסים ועל הנפלאות? במסותיי הקודמים בלוח השנה העברי, גם הפעם אני רוצה לדעת מה אומר המקרא לדברים האלה. משם הרי הכל התחיל. והנה אנחנו פותחים את התנ"ך ורואים, הנה יהושע עומד פה במקום שאני עומד בו, אומר שמש בגבעון דום, ירח בעמק איילון, ניסים גרמי השמיים נכנסים לתמונה, אבל שום מילה על נס. ניסים במקרא זה איזשהו מקל שעליו יש דגל ואחריו הולכים. אז מה המקרא חושב על ניסים? האם יש ניסים? למי מותר לעשות ניסים? הלכתי לשאול את פרופסור ישראל קנול, ואז הוא הפתיע אותי. פרופסור ישראל קנול, אתה חוקר מקרא, גם את הברית החדשה, לא יודע אם לקרוא לזה מקרא. מגילות קומראן. מגילות קומראן. בקיצור, אתה יודע, אני ניגש למקרא, פתחתי את התנ"ך בימים האחרונים, כדי לראות מה התנ"ך אומר על ניסים. מה יש לו להגיד על ניסים? מה זה נס? ואתה יודע מה? מאוד הופתעתי. כי מצד אחד, אם אתה מחפש את המילה נס בכל המקרא, במובן של אלוהים עושה ניסים ונפלאות, אתה לא מוצא את המילה הזו נס במובן הזה. ומצד שני, לפי התחושה שלי, אם אתה מוציא את הניסים מהמקרא, אין לנו שום דבר. לא נשאר כלום. לא מסכים איתך. לא? לא.
אני חושב שהמקרא יש בו יסודות חשובים שלא קשורים בנס. התורה, מה זה החוק, החוקים? החוק. תורה זה הוראה, חוק. דברי החוכמה, משלי, קהלת, הם לא קשורים בכלל בנסים. כל הדברים הלא מעניינים, בקיצור. זה שאלה של טעם, אותי זה מעניין, אולי אותך לא, אבל אותי זה מעניין. אבל להיות יותר רציניים. כן. העיקר של הדת המקראית, שהוא התפיסה אודות האל האחד, שהוא איננו חלק מן העולם, אלא שולט בעולם, וזה יסוד היסודות ועמוד החוכמות של המקרא, הוא שולט בטבע, והוא מנותק מן הטבע, הוא לא כפוף לחוקיות של הטבע, אז באיזשהו מובן הוא מעל החוקיות של הטבע. אבל זה לא עיקר לחשוב שהוא מתערב בהנהגות הטבע ומחולל ניסים. כן, אבל כל התרבות שלנו בנויה על ניסים. אם ניקח את הניסים, לא יישאר לנו כלום. כן. יש לנו ורסיה אחת של ברית בהר סיני, שכולה עם קולות וברקים, והתגלות ניסית. אבל כנגדה, בסוף ספר יהושע, עומדת ברית אחרת, הברית של שכם, שיהושע קוראת עם העם, כאילו לא הייתה ברית סיני, ברית סיני לא מוזכרת שם, ושם אין ניסים. כלומר, המקרא בעצמו מציע לך מסגרת לקבלת החוק, קבלת האל קודם כל, וחוקי האל בידי עם ישראל, שלא קשורה בכלל בניסים. אז בעצם אתה מציג שתי מגמות במקרא, נכון? אתה מציג מגמה אחת שהיא מבוססת על ניסים, זאת אומרת, אלוהים מתערב בתוך ההיסטוריה, חוצה את ים סוף, עושה כל מיני דברים, חורג מהטבע, ולפעמים יש, וחוץ מזה, יש לנו איזושהי דת מקראית שהיא לא מבוססת על זה בהכרח. אני אומר, במקרא יש קולות שונים, יש בצד הקול הניסי, יש גם קול שהייתי מגדיר אותו במונחים חזליים, עולם כמנהגו נוהג. כן. האל בזמן הבריאה נתן איזה חוקים של הטבע לפעול ומסך את העולם להנהגה האנושית. אי אפשר לבוא ולומר שהעניין של הניסים הוא תשתית מקובלת על כולם שבלעדיה אין יהדות. הרמב״ם הולך להשתית את תפיסת עולמו לא על הנס, אלא על עולם כמנהגו נוהג. תקופת החשמונאים, כן, שאנחנו מדברים עליה. כן. מה שם התרבות היהודית חושבת? זה תרבות של ניסים? כן, אז גם כאן, הפרשנויות על החשמונאים ועל חג החנוכה ועל המהות של חג החנוכה הן מגוונות בתוך הזמן העתיק, בתוך התקופה העתיקה. יש לך את ספרי המכבים, ששם הדברים יותר סובבים, סביב המלחמות, הפוליטיקה, הקשרים, כן? החשמונאים הם מצביעים, שגם יש להם חושים פוליטיים, והם יודעים לעשות ברית עם רומא, והם יודעים... ריאל פוליטיק, לא עולם של נס, לא מצפים לניסים. ובסופו של דבר, יהודה מכבי נהרג במלחמה, כן? הרי אין שם איזה הבטחה של ישועה ניסית, הוא מוצא את מותו בקרב. אחר כך אתה רואה פתאום את המבט שבא מהתלמוד הבבלי, ששואל במסכת שבת, מהי חנוכה? מה זה חנוכה? ומספר את הסיפור של נס פך השמן, שלא מוזכר בכלל במקורות הקדומים יותר שנכתבו סמוך לאירוע. פתאום חג החנוכה הופך להיות נס פך השמן. לא המלחמות, לא הפוליטיקה, לא המאבק, שיש בו הרבה כישלונות ומוות וכו', אלא הנס של פך השמן. נו, אז זה מוזר. אתה אמרת שהתרבות שלנו לא בנויה על ניסים, והנה הם מעמידים את הכל על ניסים. אני אומר, על הניסים ועל הנפלאות ועל הישועות. בסדר, אז יש נקודות מבט שונות. אבל בוא נקשיב גם לנקודת המבט של ספר החשמונאים, ושם יש נקודת מבט אחרת לגמרי. מה שבעיניי חשוב זה שאנחנו לא ניצמד ונדגיש אלמנט אחד,
וכאילו הוא הדבר הבלעדי במסורת שלנו. אסור לדעתי להסתכל על חג החנוכה רק מתוך הפתח של פח השמן. למה זה מסוכן? זה מסוכן. כי אם אתה בונה תפיסת עולם שמבוססת על הנס, זה גורם לך לאבד את הקשר למציאות. חייב להיות קשר למציאות. החשמונאים היו מאוד קשורים למציאות. הם פעלו בתוך המציאות, התחשבו בכוחות שפועלים בסביבתם. היוונים, הרומאים, יצרו קשרים, יצרו בריתות, ולא ציפו לאיזה חסד אלוהי שיציל אותם. הם הלכו בעיוורון אחרי הציפייה לנס, והתנתקו מכל המציאות הריאלית. אני חושב שאנחנו צריכים ללכת בעקבות החשמונאים, ולא בעקבות נס פח השמן. למרות שבמקרא יש לי מקורות של ניסים. אני מסכים, אני מסכים. אני מציע לברור. אנחנו חיים בתקופה שחווינו דברים גדולים מכל הכיוונים, אבל גם גדולים מבחינת ההיעדר של הנוכחות האלוהית בעולם. הסתר פנים. אתה מדבר אנחנו, על השואה. כן, אנחנו בדור אחרי השואה. אני חושב שיהודי שחי בדור אחרי השואה איננו יכול לפעול מתוך תחושה של ביטחון בנס. אתה לא מאמין בניסים מבחינה זו? אני לא מאמין בניסים מבחינה. אני חושב שאי אפשר אחרי השואה לחיות מתוך תחושה שאלוהים כל פעם יבוא ויציל אותך. אבל זה יכול לקרות לדעתך? שמה? שאלוהים יבוא ויציל אותנו? אני מעדיף לצורך בריאות הנפש הפרטית שלי ולצורך בריאות הנפש הלאומית של עם ישראל שנשאיר את האופציה של הניסים בצד ונחיה מתוך התחשבות במציאות ביהודים שהתנך מראה לנו לשאוף אליהם של קדושים תהיו כי קדוש אני בלי להסתמך על ניסים. נעשה את מעשינו מתוך התחושה וההכרה שהעולם כמנהגו נוהג, ולא מתוך ציפייה לנס. אנחנו שחיים בדור אחרי השואה, אם אנחנו ננסה להבין את המאורעות האיומים האלו מתוך תפיסת עולם ניסי, אנחנו נגיע לדרך חסומה. לא. אי אפשר להסביר מדוע פלוני אלמוני ניצל מן הבונקר, וכל האחרים מתו. מה, הוא היה יותר טוב מהם? כשבא החייל אלישעיהו לייבוביץ' אחרי מלחמת יום כיפור ואמר לו, ברוך השם שהציל אותי, כל החברים שלי שהיו בטנק נהרגו, ולי השם עשה נס ואני ניצלתי. אז ישעיהו לייבוביץ' ענה לו, ברוך השם שהרג את החברים שלך. כי חייב אדם לברך על הטובה כשם על הרעה כשם שברך על הטובה. כן, אתה לא יכול לנתק, אם אתה רוצה שאלוהים הוא זה שעשה אחראי לכבשנים של אושוויץ, והוא גם אחראי לזה שפלוני אלמוני ניצל, בסדר, אז אתה צריך להסביר למה הוא עשה את אושוויץ. אז אתה אומר בעצם... אני מעדיף למען השפיות האישית והציבורית לבוא ולומר, אינני רוצה לקשר את אלוהים למאורעות ההיסטוריים. ההיסטוריה מתנהלת בידי בני אדם, עולם כמנהגו נוהג. אלוהים הוא מקור הקדושה, הוא לא אחראי על פעולתה היומיומית של ההיסטוריה. תודה רבה, ישראל. בבקשה. היה לי קשה לשמוע את הדברים של פרופסור ישראל קנול. אני יודע שמהשואה יצאו גם מאמינים גדולים בניסים. אני תמיד זוכר את מה שאמר לי הסופר אלי ויזל, שכל אדם שניצל בשואה ניצל בזכות אדם אחר, נס בצורת אדם שהגיע אליו והושיט לו יד. אז אני הולך עכשיו לפגוש אדם שחושב דברים הפוכים לגמרי על ניסים. אדם שחושב לגמרי אחרת ממה שמקובל לראות בעולם המדע. הרב יצחק בצחי, אתה אדם ידוע, מפורסם, אתה מייצג את ישיבת המקובלים, ישיבת השלום, אתה רב, עוסק בקבלה, אבל רציתי לשאול אותך שאלה קשה.
איך אפשר להאמין בניסים אחרי השואה? איך אפשר להאמין בניסים אחרי דבר כזה? אם אנחנו אומרים שאלוהים משגיח, שאלוהים רואה מה קורה בעולם, הוא בודק מה קורה לאנשים, איך אנחנו יכולים להבין את השואה? איך אנחנו יכולים להאמין בניסים אחרי זה, בהשגחה אחרי זה? זו שאלה קשה. שאלה קשה. נמצאים פה לאמת איתיהו, שהוא לכאורה ההפך, הוא ניצח גויים רבים, שזה גם לכאורה הפוך. אבל לעומת זה היה לנו מנהיג, שרבי עקיבא. כן. היו לו 24,000 תלמידים. מנהיג גדול, הוא היה המנהיג הכי גדול לעם ישראל באותה תקופה. תקופת הרומאים. תקופת הרומאים, והרומאים לקחו אותו, וסרקו אותו מסריקות של ברזל, חתכו אותו לחתיכות חתיכות. הרגו אותו בעינויים קשים. אדם ענק, רוחני, קדוש, טהור, עשו לו. את השאלה הזאת שאל גם משה רבנו. על הגורל של רבי עקיבא. על הגורל של רבי עקיבא. איך יכול להיות דבר כזה? אדם שהוא הכי טוב שיכול להיות. בן שלך, הבן הכי טוב שיכול להיות. מה, איך גם כזה, איך אתה לא משגיח עליו? אלוקים השיב, הופיע בתלמוד למשה רבנו. כך עלה במחשבה. יש דברים שאתה לא יכול להבין, כי אנחנו נמצאים בעולם חומרי פה בעולם, אז אנחנו לא מבינים. אבל כשנגיע למעלה, לא יהיו לנו את השאלות האלו. אנחנו נמצאים בגדר, בעולם הזה נמצאים באיזה גדר, משהו שסגור, שאנחנו לא יודעים בדיוק מה יצא, אבל שם השמיים יש את ההסתכלות אחרת. אז אולי כמו שלא נאמין בניסים, לא נאמין בזה, לא נתעסק עם זה. אם אנחנו אומרים שאנחנו לא יודעים כלום, אז בואו נעשה את עצמנו באמת לא יודעים כלום, ולא נחשוב על ניסים. אנחנו רואים מציאות שכשאנחנו מפללים ואלוקים שומע אותנו. אנחנו רואים שבו העולם מחליט. יש לך סיפור כזה בעצמך של נס? קשה לי להיזכר בזה, אבל זו תקופה שהייתה מאוד קשה. ואני אחזור קצת לספר את דפק שזה מאוד קשה. ואני לא מאחל לאף אחד לעבור תקופה כזאת. הבת שלי, שתהיה בריאה, שהייתה קטנה בגיל 10, 5 שנים, היא נפצעה בתאונת דרכים. מכונית שעלתה על המדרכה, היא פילה גדר בטיחות ועלתה על המדרכה והיא פילה אותה אחורה והיא איבדה את ההכרה. היא שכבה בבית חולים בלי הכרה כמה חודשים טובים. כמה חודשים שלמים בלי הכרה. בלי הכרה, בלי שום זוזה. בחדר טיפול נמרץ בבית חולים. טיפול נמרץ ולא נתנו לה שום סיכויים. לא נתנו לה. הפרסום שהיה, ישר שיצא פרסום נפצע אנוש ולא שום סיכויים. והרופאים גם אמרו, אנחנו מרים ידיים, אין לנו מה לעשות. זה עניין של זמן. אנחנו לא התייאשנו, ישבנו ליד המיטה והאמנו שאלוקים מחיי מתים גם. איזה ימים, שבועות, חודשים ישבנו. כולם הסתכלו עלינו כמו שלא שייך דבר כזה. זה לא שייך, איך פתאום בן אדם יקום? ואם הוא יקום, הוא ישכח את הכל, לא יזכור משהו, למד, לא יזכור אתכם. גם היא תצא מזה, היא לא תצא מזה טוב. ככה אמרו לנו. אבל זו הייתה תקופה קשה, אבל הרגשנו שזה מבחן באמונה בבורא עולם, אם אנחנו מאמינים באמת בניסים, אנחנו מאמינים שיש כוח אלוקי יותר מאשר הרופאים שיכולים, עד כמה שיכולים לעשות, עד כמה שידה משגת. ואיך היא עכשיו? חזרה ללימודים כרגיל, בכיתה שלה, אותה כיתה, לומדת בתיכון, לומדת ברוך השם, סליחה בלימודים. נס. אז מה זה היה נס חנוכה לדעתך? לא, אני לא חושב שזה רק המלחמה. המלחמה, כולם מסתכלים על המלחמה, וזה מה שהזכרתי. לא רק המלחמה. עצם זה שהאנשים הגיעו למצב שהם הבינו שאנחנו לא חיים במסגרת, אנחנו חיים בניסים, בכל החיים, בכל מחלול החיים. והעובדה היא שאת החג שאנחנו חוגגים את חנוכה, אנחנו לא חוגגים על המלחמה, אנחנו לא לוקחים חרבות, סכינים, מראים, פילים, לא. אנחנו לוקחים נרות שמן. נרות שמן, מה היה? זה היה הנס האחרון. השמן שהדליקו בבית המקדש, ושמן שהיה מספיק ליום אחד, הספיק לשמונה ימים. תודה רבה, רב יצחק בצרי. אבל הרב בצרי לא דייק. המקורות לחג החנוכה שונים ומגוונים. הנה למשל בספר מכבים א', הספר הקדום ביותר שמזכיר את חג החנוכה, אנחנו קוראים שבכלל החשמונאים, 4 שנים לאחר שבית המקדש היה שמם, החליטו להקריב קורבנות על המזבח, לחנוך את המזבח. חנוכה בעצם היה החג של חנוכת המזבח, ולכן הוא נחגג במשך 8 ימים כמו חג הסוכות. מקור אחר מספר סיפור מסתורי יותר, אפל יותר. אדם הראשון, בשנה הראשונה לחייו, חווה את הלילות של החורף מתקצרים והולכים, ואז מגיעה לסיעה, סי, תקופת כסלב, שהלילות ממש קצרים, והוא מפחד שמה הפעילה הולכת לשרור בעולם. והנה, ממש כאשר הוא מתפלל וצם 8 ימים, פתאום מתחלף. הלילה מתחיל להתקצר, והיום מתחיל להתארך, ואדם ראשון חווה נס גדול, ו...
ולכן שנה אחר כך הוא חוגג במשך 8 ימים את חג האור. אבל מה הקשר לנס פך השמן? מאיפה הופיע לנו פתאום הסיפור המוזר הזה? שלום משה אלברטל. שלום. שוב אנחנו נפגשים באחת התוכניות על החגים. מה זה חנוכה בשבילך? חנוכה זה יום חג, חג שמציין את היכולת של קבוצה קטנה מול אימפריה לדבוק באורח החיים שלה. זה בעצם החג שאומר, תשמעו, יש כוחות גדולים שם ויש לכם את המסורת שלכם, את העולם שלכם, ואיך אתם מצליחים לשמר את המסורת, את דרך האבות, את הפרטיקולריות מול העוצמות של הסביבה. בשבילי, אתה שואלתי מה זה נס חנוכה, זה הנס קודם כל. אני ניסיתי לברר את העניין הזה של חנוכה, לנסות להבין גם מה זה הנס הזה, שכל הזמן מספרים לנו, יש נס של עצמאות ויש נס של פך השמן, והגעתי לתלמוד. דבר ראשון תפס את תשומת ליבי, שהתלמוד, בניגוד לזה שעושה מסכתות לכל החגים, לחנוכה אין מסכת בתלמוד, אין משנת חנוכה, אין תלמוד בבלי מסכת חנוכה. למה הם השמיטו את הסיפור הזה? יש דעה אצל היסטוריונים שלא כל כך אהבו את בית חשמונאים ממה שקרה לו בסוף. זה יכול להיות, זה יכול להיות, אם כי אתה יודע, זה מסובך. אבל אתה יודע, הספקולציה היא מעניינת. בכל מקרה, בלי קשר לזה, בלי קשר, אנחנו יודעים שלחכמים, בסופו של דבר הייתה אכזבה מבית חשמונאים. כן, כי הם הפכו להיות יוונים, מתייוונים כן. בעצם. וכולל גם עימותים מאוד חזקים כן. בין החכמים. ואתה יודע, הרבה פעמים קורה לשושלות שמאבדות את המהפכני הראשוני שלה, ובעצם נהיים דומים לאלה שהם נלחמו נגדם. וזה מה שקרה לחשמונאים. כן. אבל בוא נלך לתלמוד. באיזשהו מקום לקחו את סיפור הניצחון ואמרו, זה לא הניצחון, זה הנס של פך השמן, למה? יכול להיות שזה גם קשור. נניח עכשיו שמישהו יכתוב במונחים, נגיד, גיאופוליטיים, זה כמו שמישהו יחגוג את מלחמת העצמאות. הוא יגיד, תשמעו, מלחמת העצמאות, אתם יודעים מה אנחנו חוגים? הייתה פרה אחת באיזה קיבוץ, שנתנה כל כך הרבה חלב שהספיק חודש לכל הקיבוץ. את זה אנחנו חוגגים. זו הדוגמה. יכול להיות שיש איזה מהלך נגד קבוצה אחרת שרצתה, אמרה, אנחנו נחגוג את ניצחון, זה כזה ייסוד שושלת מלוכה. זאת אומרת, הם כבר ראו בדמיונם את אותם ציונים שיבואו למדינת ישראל ויעשו מחנוכה והמכבים סיפור שלם של עצמאות וגבורה, ואמרו, לא, אנחנו רוצים להסיט את הכיוון למקום אחר לגמרי. הנס עצמו הוא לא בעל המשמעות כמו מה שהוא יוצר סביבו. הזיכרון והתגובה לנס, הם הרי ניסים קורים כל הזמן. הניסי חשב בכל יום עמנו. נחגוג כל הזמן, באמת. וקורים ניסים, אתה יודע, יש כאלה שאומרים שקורים להם ניסים יותר גדולים מפח שמן שדלק לשמונה ימים. אלא מה? היות ונוצקה משמעות רוחנית, תגובה רוחנית לנס, שעיקרה היא לא הניצחון במלחמה, חגיגת מלכות בית חשמונאים, הייסוד של השושלת. היא קרה מה שפתחנו, שאתונה מול ירושלים, במאבק הזה של, של, של ה... זה מה שנשאר בזיכרון ההיסטורי. אז חיפשו איזה נס אפילו שיהיה קטן ולא משמעותי, רק בשביל הסיפור. וכאן בא, אתה יודע, כאן כמובן יש את הסמל. והסמל הזה של האור, של היכולת להאיר מבפנים החוצה, שזה בעצם החנוכה, זה היכולת שהאור יצא ממך החוצה. אבל התלמוד לא אוהב ניסים, נכון? באופן כללי יש כל מיני דמויות בתלמוד שהם כן עושים ניסים, כל מיני חוני המעגל, רבי חנינא בן דוסא, נחום איש גמזו, כל מיני דמויות כאלה של עושה ניסים. התלמוד לא אוהב אותם כל כך. לא, אין סומכים על הנס. אי אפשר לבנות חיים של קהילה סביב ניסים. וכמו שאמרנו פה, מהי חנוכה, מה זה לשנה אחרת, זה כל ההקשר הרוחני-תרבותי שקשור בנס הוא משמעותי.
אבל אתה לא יכול לבנות קהילה על הנס. ניסים זה דבר עקרוני. והנה אני פוגש אותך, ואני פוגש עוד אנשים מלומדים, שהם בכלל רוצים, כמו התלמוד, לא אוהבים את הניסים. יש להם איזה בעיה עם ניסים. תראה, בוא נגיד ככה, ניסים מתרחשים, וכל קבוצה פונה ואומרת, שלנו היה נס יותר גדול, האיש שלנו קם לתחייה אחרי שלושה ימים. אתה יודע מה, שלכם הפך מטה לנחש, הוא הלך על המים בכלל. והרמב״ם פה אומר דבר מאוד מעניין, וזאת שאלה יותר עמוקה בתודעה הדתית. אתה שואל את עצמך, איפה בעצם מקור ההתגלות של האל? איפה אתה פוגש את האל? איפה נפגש אדם עם אלוהיו? ובתפיסה של הרמב״ם, נגיד, אם מחפשים הוגה שאימית בחשיבות הדתית של הנס, הרמב״ם, הוא לא מתכחש לזה שהיו ניסים. הוא לא מכחיש, נכון? לא, הוא אומר, היו ניסים. אבל מי שמאמין בגלל הנס, יש בליבו דופי. מי שמאמין בגלל זה באלוהים? כן, למה? כי אתה יודע, קודם כל יכול לבוא מישהו עם מה שנקרא נס נגדי. אבל הדבר העמוק יותר זה שבעצם ההתגלות הגדולה של הקדוש ברוך הוא היא בטבע, בסדר, בסדר הסיבתי עצמו. מה שהרמב״ם לא אוהב וזה מה שחשוב, הרעיון הזה, בשביל הרמב״ם התודעה הניסית זה כמו בניין שבנה קבלן שצריך כל הזמן להזמין אותו לתיקונים, זה לא טוב. זה לא בניין טוב. זה לא בניין רציני. והרעיון הזה שהתערבות מתמדת פה ושם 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 מראה פגימה בעולם עצמו, ולכן יש משהו זר בתודעת הנס. אם זה יכול לקרות, יכול להיות שהרמב״ם חשב שגם מטאפיזית זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, והנס הוא כבר מוטבע. הרבה מאוד חכמים מחכמי ישראל אחרי הרמב״ם דווקא העצימו את המקום של הנס. זאת אומרת, אמרו, מה זאת אומרת? הכל זה נס, וכל הזמן מתרחשים ניסים, ואנחנו צריכים לראות, נכון. רק לפתוח את העיניים. זה נכון, אבל תראה, פה יש, אם נרצה, מאבק על בסיס התודעה הדתית. השאלה אם הטבע מעצב את התודעה הדתית או ההיסטוריה. ומה זה היסטוריה? היסטוריה זה התערבות של הקדוש ברוך הוא כל הזמן במעשה ואדם, ויש כאלה שירחיקו לכת, הרמב"ן למשל. מהי התודעה פה? התודעה היא של איזה מין ריבונות מוחלטת של האל שכל הזמן פועל ברצונו. וזאת שאלה בגלל שתודעה כזאת, תודעה דתית כזאת, מערערת בכלל את המושג של הטבע, של הסיבתיות. ומה רע של בזה? הרצון. מה שרע בזה זה... מה שרע בזה זה כל... מאפשר המון דברים, תשמע. אם אני הולך בעולם בתחושה שכל הזמן אלוהים רואה אותי, משגיח אליי, יכול להקם את חוקי הטבע בשבילי, מציל אותי מצרות, אני הולך בתחושה הרבה יותר טובה, וזה לא רק פסיכולוגית, גם דתית, אני פחות בסתירה מהחבר'ה של הרמב״ם. אז בוא נשאל שאלה אחרת. אלוהים בטובו עושה איתך משהו, כן? עכשיו, לפי הרמב״ם, הוא עשה בטובו איתך משהו בזה שהוא נתן אותך בתוך עולם שהסדרים שלו מאפשרים לך קיום. נכון. כן? שיש משהו במציאות עצמה שהוא יצר, שמאפשר לך קיום. זה לא שאתה לא רואה אותו כל הזמן, אתה רואה אותו כל הזמן, אבל אתה לא רואה אותו בתור אחד שמתערב באופן רצוני כל רגע, מחזיק לך את היד כל רגע. נכון. מה הוא עשה? הוא אפשר. הוא יצר עולם שמלא חוכמה. לא רק זה, הוא יצר בו מערכת שבה אתה יכול לייצר ציפיות ולבנות את עולמך. זו תפיסה אחרת לגמרי. משל למה הדבר דומה? אתה שואל, הרי מה זה נס? נס זה לא רק חריגה ממה שאפשר. נס זה צורה של יחס. יחס? אלוהים נותן לך יחס אישי. נכון. עכשיו אתה שואל, ניקח אנלוגיה בין הורים וילדים. יש פה שתי תפיסות של הורות. אומר, הורי אחד, הוא מלווה אותך כל הזמן, כן? כל רגע הוא מפעיל את רצונו. הורה אחר נתן לך את הכלים. נתן לך את התבונה, את הכלים, את הסביבה, הוא אפשר. אבל אני רוצה את שניהם ביחד, אוקיי, זה מה שאני רוצה. זה פנטזיה. אתה מבין? אני רוצה את שניהם. אתה פנטזיונר. למה? אי אפשר לחיות את שתי התודעות באופן מלא כל הזמן. בוא נלך לימינו, אתה מבין? בימינו יש גם היום בעצם המאבק הזה.
מאבק או, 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 או מחלוקת. בין יהדות של ניסים, יהדות שרואה באלוהים השומר המתמיד שדואג לעמו ישראל וכן הלאה, ויש באמת היהדות שאומרת לא, אין לנו עסק בזה. אין לנו עסק בנסתרות, אין לנו עסק בניסים, אנחנו צריכים לפעול לפי כללי הטבע, לפי חוקיות הטבע. ברור. תראה, אני אגיד לך, עכשיו אני אגיד לך משהו קשה. גם בעולם שבו אתה מקבל את עובדת הנס, ואתה נוכח מולו, אתה לא יכול לכוון פעולות אחראיות, אחריות של קהילה, לפי שיקולים של ניסים. אם חס ושלום יגיע הרגע במדינת ישראל, שבו יחליטו לצאת למבצע צבאי, או בתחקיר שאחרי המבצע הצבאי יבדקו את המזוזה, ויגידו, תשמע, המזוזה פה לא הייתה בסדר, לכן הוא נכשל, אני יכול להגיד לך, זה התחלתה של סופה של הציביליזציה היהודית. כן? יישארו בעלי הנס איפה שהם יישארו, וזה בסדר. כן? השאלה, עד כמה חודרת התודעה הזאת אל תוך שיקול הדעת של האחריות? ופה יש, ונשמרתם לנפשתכם מאוד, אין סומכים על הנס, במקום דעיקה סכנתא, אומר הגמרא, אי אפשר לסמוך על הנס במקום שיש סכנה, כן? וצריך, השאלה וההלכה, התודעה ההלכתית, מלמדת אותך שאת מעשיך אתה צריך לכוון בצורה אחראית, לפי מיטב שיפוטך על מה אתה יכול להסיק מהסדר הסיבתי. מה אתה רואה בחברה הישראלית גובר עכשיו? אני רואה חדירה הולכת ומעמיקה של, אם נרצה, מגיקונים או שיקולים ניסיים, אולי לתוך מבנה של עולם שהוא לא צריך להיות בו. הוא לא צריך להיות בו, ובאמת במובן העמוק גם אין לו משמעות רוחנית. מה, אתה מדבר על כל מיני תופעות כמו הרנטגן, הסיטי, מקובלים, עושה ניסים, שאנשי עסקים גדולים ואנשים שיש להם אחריות הולכים ומתייעצים איתם. אדם שמתייעץ בענייניו יתייעץ עם מי שהוא רוצה, אבל מה קורה אם הוא מחזיק גם פקדונות של אחרים? כן? מה קורה למערכת שלמה של החלטות שמתחילה לאט לאט להפנים תודעה כזאת? הנס אסור לו שיחליף את האחריות האנושית. אתה מאמין בניסים באופן אישי? אם אני מאמין, כן, כן, יש פלאים, יש פלאים, יש פלא בעולם, פלאים שאתה רואה, ויש לזה מקום בתודעה שלי, בהחלט. אני רק יודע דבר, אני יודע שני דברים על העניין הזה. אחד זה שאני לא יכול לכוון את חיי בהנחה שזה עומד להתרחש או זה יתרחש, ובטח לא חיים של אחרים. ודבר שני, שאי אפשר לארגן את התודעה הדתית סביב, באופן מוחלט סביב הרגע הזה. שאלת הנס כשלעצמה, האירוע כשלעצמו, הוא לא חשוב. הוא לא חשוב במובן הזה, אם ניקח את זה ברצינות, כל רגע הוא נס, על ניסיך שבכל יומים. אז מה שחשוב זה מה שאתה עושה מזה. נכון, מה שאתה אומר זה על זה, נכון. מה המשמעות שאתה נותן לזה. התגובה של הקהילה לרגע הזה. אם מחפשים משמעות, במובן הזה כל רגע. כל רגע הוא בעל משמעות. תודה רבה. אני מסכים עם פרופסור משה אלברטה. זה יכול להיות מאוד מדאיג אם אנשי סיירת מטכ"ל, אחרי שהם יחזרו מפעולה כושלת, הם ילכו לבדוק דבר ראשון את המזוזות. או לחילופין, אם כל פעם לפני צאתם לפעולה מסוכנת, הם ילכו לבקש ברכה ממקובל או עושה ניסים. ובאמת, מיום ליום בארץ מתרבים יותר ויותר עושי ניסים וגם מבקשי ניסים. לכל אחד יש היום עושה ניסים משלו, לכל זמר, לכל שחקן, לכל עשיר ומפורסם. האם אנחנו הופכים להיות מדינה של עושי ניסים ומבקשי ניסים? האם זה באמת מסוכן? יש אדם באוניברסיטה העברית, פסיכולוג ואנתרופולוג, שעשה מזה קריירה ארוכת שנים. הוא רואה לאט לאט איך לא רק מתרבים עושי הניסים, אלא שכל פעם הם ממציאים את עצמם מחדש. פרופסור יורם בילו, אתה אנתרופולוג ופסיכולוג, והאמת שאני דווקא התלהבתי מהכותרת שנתת לעצמך, המרגן של המרגני קדושים. אתה המרגן של המרגנים של צדיקים שעושים ניסים. בין השאר.
איך נס נולד? נס נולד מתוך מצוקה, הייתי אומר. זה יכול להישמע אולי בנאלי. צריך להבדיל בין הניסים הגדולים, ניסי המקרא, התערבות בסדרי הטבע, וניסים קטנים שהם יותר תחום העיסוק שלי. בזה אני יותר מבין. מומחה לניסים קטנים. מומחה לניסים קטנים, אבל בוא נזכור שהניסים הקטנים באים לטפל בצרות קטנות, במצוקות החיים הקטנות, ואלה... אלה הם חומרי החיים בעצם. החיים שלנו בנויים מהדאגות האלה סביב בריאות, מחלה, ילדים, הצלחה במבחן, בטסט. זה החיים. וכן, בתחום הזה נולדים ניסים. א', המצב צריך להיות כזה שבדרך כלל אין פתרון אחר. אין פתרון של מומחים. זה לא שאנשים שנעשה להם נס רפואי לא הולכים לרופאים. להפך, באחת מהעבודות שלי גיליתי שהם הולכים לרופאים יותר מאשר אחרים. כן, אלה שהולכים... בוודאי, הם מנצלים את כל המשאבים יותר, הם פרגמטיים, הם רציונליים, וכשקלו כל הקיצים והרופאים או מומחים אחרים לא עוזרים, התערבות ניסית תתקבל בברכה. אז מה זה התודעה הזו של אדם שחי בתוך עולם של ניסים? אתה יודע, אתה חקרת כל מיני נקודות גבול שכאלה. יש לך מחקר על דיבוקים. נכון. זאת אומרת, כל מיני רוחות שבאות מן העבר, שאנשים שמתו והם כביכול חודרים לתוך נפשו של אדם. טוב, זה כמובן לא נס. זה לא נס? בעיני המסתכל מבחוץ, לא הייתי אומר שכל תופעה שבעינינו איננו ניתנת להסבר במונחים טבעיים היא נס. לא, לא, לנס יש איכות מוסרית מן המדרגה הראשונה. זאת אומרת, מה, נס זה רק משהו שבא לטובתי, שבא בוודאי, לעזור לי. בוודאי, בוודאי, לא רק שבא לטובתך, אלא שבא גם ממקור חיובי. ההתייחסות למשל לנצרות בתלמוד היא מרתקת מהבחינה מה הזאת. מה זאת אומרת? תראה, חכמי התלמוד לא יכלו להתעלם מהעובדה, א', שהנצרות, האחות הצעירה הזאת, מצליחה. והיא מצליחה בין השאר בזכות ניסים. היא מצליחה בזכות ניסים, בזכות בעלי ניסים. הניסים של ישוע הנוצרי. והקדושים האחרים שבאו אחריו. זה דת שלקחה את הניסים והכניסה אותם לתוך הפנתיאון הדתי. והנצרות, והתלמוד איננו אומר בסיפורים על ישו ועל מינים שהם... הנוצרים. הנוצרים הקדומים. הקדומים. התלמוד אינו מכחיש את היכולת הזאת. זאת אומרת, התלמוד אומר גם, כן, יש ניסים. יש, אבל אלה לא ניסים. אלה, יש כשפים. וזה בדיוק הבדל תאומי. בוא נאמר ככה, הנס של האחר, שאני דוחה אותו, שאני לא מקבל אותו, הוא כישוף. הוא מגיה שחורה, הוא משהו שראוי לכל גינוי מבחינה מוסרית, הוא ברית עם השטן, ואז לא רחוקה הדרך מהעונש שצריך להעניק. מה שקורה לטובתי, תופעות לא רציונליות שקורות לטובתי, הם ניסים. מה שקורה ממקור לא כל כך טוב, נכון, זה כישוף. נכון, מה שקורה לטובתי ושגם המקור שלו הוא אדם כשר. אז זה נס, כן. חכמי התלמוד יכולים לחולל ניסים. אנחנו עכשיו במין תקופה איומה של עצירת גשמים. חוני המעגל מתפרנס מהעניין הזה. שמו יוצא למרחוק. כעושה, כן. עכשיו, בתרבות היהודית שאתה חקרת, בעיקר יהדות המגרב, שאתה עסקת בה הרבה ותיעדת בעצם את צמיחתם של עושי ניסים, או כפי שקוראים להם מלובנים. נכון, מלומד בניסים. זה ראשי תיבות, נכון. מלובן בניסים. נכון. איך אנשים כאלה מתפתחים? איך בן אדם, אם אני רוצה מחר להיות בעל נס, מלובן, מה אני עושה? איך אני מתקדם? אתה צריך יכולות מסוימות, ללא ספק, בתור אדם שמסתכל על זה עם הרבה הערכה, אבל המבט שלו הוא סקפטי. מה זאת אומרת הערכה? אתה מעריך את התופעה? מעריך את היכולות של האנשים, ואני גם מאמין שהם יכולים הרבה פעמים לסייע. כלומר, מה שנראה כנס הוא באמת סוג של התערבות מרשימה. אפשר להסביר את זה הסברים רציונליים ברמה הפסיכולוגית, אבל עדיין יש פה בהחלט התערבות מרשימה. לאנשים האלה יש יכולות, הייתי אומר, יותר בתחום הבימתי, ושוב, אני לא אומר את זה להגחיך אותם. הם צריכים להיות דרמטורגים טובים, הם צריכים לביים טוב את האירוע. ניסים בסופו של דבר, בוא נזכור, הם סיפורי ניסים.
מעט מאוד מאיתנו נתקלו בנס באופן ישיר. מי לא שמע על מה שהרנטגן מסוגל לחולל בכוח עיניו החודרות? אתה גילית את ה-CT בעצם. אם אנחנו מדברים כבר על הרנטגן, אתה גילית את ה-CT. נכון, נכון. תספר לי את סיפורו של ה-CT באמת. ה-CT מבאר שבע היה אדם שהתפרנס מספרות, כלומר היה ספר בנתיבות, התגורר בבאר שבע, ובעקבות הופעת ספרי על אדם באמת מלומד בניסים, דמות מיתולוגית, רבי יעקב וזנה, שחי באמת בערי האטלס, שבועיים לאחר מכן הוא התחיל לחלום עליו חלומות, והאמין שכוחו... על מי? על אותו... על אותו רבי יעקב וזנה, גם פה הייתי המרגן של המרגני קדושים. אני חושד שספרי היה הטריגר לעניין הזה, אבל האיש הזה הפך להיות לנגד עיניי המשתאות מהספר מבאר שבע לרבי שליטה הצדיק מבאר שבע, ה-CT הצדיק מבאר שבע. למה CT? למה הם קוראים לעצמם בשמות כאלה של מכונות בבתי חולים? כי אתה יכול לראות גם את ההתערבות הרפואית כהתערבות ניסית. המאגיה של הטכנולוגיה מהלכת עלינו קסמים. והרנטגן בחר במטאפורה רפואית כדי, מתוך הערכה על הכוח הזה. הנה, אני עובד כמו מכשיר. אבל אולי הם רוצים להגיד משהו אחר בכל השמות האלה. הם לא מקריים. אולי הם בעצם רוצים להגיד, תשמעו, אתם רואים רק את מה שיש על פני השטח. נכון מאוד. אנחנו רואים מה שיש מאחורה. בוודאי. אני, יש לי כוחות של CT, רנטגן. נכון. כל מיני כוחות. הייתי מרחיב את מה שאתה אומר, דוק. גם הרופא, בלי ידיעתו, אפשר לכלול אותו בתוך התפיסה הניסית הזאת, משום שהוא רק זרוע אל. גם אותי ראו המרואיינים שלי כמישהו שמופעל על ידי צדיקים, על ידי רבי יעקב. מה פתאום אני מתחשק לי לכתוב ספר? בהילולה הראשונה, שערך אותו ספר לשעבר שהפך לצדיק, לרבי יעקב וזנה, בביתו בבאר שבע, שהייתה עדיין צנועה, היום היא גדולה מאוד, קם רב מכובד ונשא נאום ואמר, גדולים הניסים שעשה רבי יעקב וזנה בחייו, אבל הנס שהוא עשה אחרי מותו גדול מכל הניסים האלה. הוא גרם לפרופסור מכובד, ואז קיבלתי תוארים שלא היו לי, חבר נשיאות האוניברסיטה העברית. הסמקתי מבושה, אבל הוא גרם לו ללכת מבית לבית בעקבות רבי יעקב, ואז הוא עשה מדרש על שמי. בילו, בית יעקב לכו ונלכה, הוא הולך מבית לבית בעקבות רבי יעקב. אז מה שאנחנו אומרים בעצם, נס זה בעצם סיפור. נס זה סיפור. הדרך שבה אתה קושר במבט... את האירועים השונים שיש בחייך, ואתה מחבר איזה סיפור. מרשים, יוצר אפקט דרמטי שראוי להתפרסם בעמוד הראשון ולא בידיעה זהירה בעמוד הפרסם. תגיד, החברה שלנו, החברה הישראלית, מאוד השתנתה בשנים האחרונות, נכון? אנחנו חברה שהתחילה אולי את הבנייה שלה בסגנון נס לא קרה לנו. זאת אומרת שאנחנו הציונות ניסתה לקרוא את סיפור חנוכה לא כמעשה ניסים, אלא כמעשה גבורה. מעשה גבורה של לוחמים, מכבים, אמיצים. נכון, נכון. אבל החברה שלנו הלכה למקום אחר. החברה הלכה למקום אחר. השיר הזה, שהוא באמת דוגמה מצוינת לאנטיתזה הניסית, עדיין מחכב, נדמה לי, ברקע של הדלקת המסעות ביום העצמאות, אבל יום העצמאות והר הרצל הם עדיין שרידים של הדת האזרחית הזאת שהולכת ו... מתפוגגת. אין ספק שהחברה הישראלית השתנתה מאוד. הניסיון הזה, הסוציאליסטי חלוצי, אירופו-צנטרי, לא החזיק. אז אנחנו הופכים להיות חברה של קדושים, של ניסים, נפלאות. אנחנו משתלבים יותר במרחב. תראה, כל הסיפור של ניסים וקדושים הוא סיפור ים תיכוני מובהק. למה? אצל האשכנזים גם לא היה חסר. נכון, אצל החסידים. נכון, נכון. צריך להוסיף גם את האלמנט הזה. נס הוא הכוח של החלש. חברה מדוכאת, חברה שבה אין לך כוח במסגרת של המציאות הארצית, היא שתחפש את הנס בצורה של התערבות אלוהית או אחרת. אז מה, החברה הישראלית מרגישה חלשה יותר, ואכן היא הולכת לניסים? אני חושב שחלק מזה היא גם אובדן התערערות הביטחון העצמי. תראה, אני לא רוצה להיות היסטוריוגרף בפרוטה, אבל השינוי הגדול בחברה הישראלית חל בשנות ה-70, אחרי השבר הגדול של יום הכיפורים. עליית הליכוד לשלטון הייתה אפקט מושעה של אותו עניין, הופעת המפלגות האתניות, הכניסה. אני חושב שכן, הביטחון העצמי הציוני
כוחנו ועוצם ידינו התערער מאוד. אז זה כמובן פשטני, אבל זה תהליך. ואז יותר לחייה לניסים. ואז יש יותר, בהחלט יותר לגיטימציה של העניין, הייתי אומר. פעם זה היה, זה לא היה בונטון. זה לא שזה לא היה קיים. כאשר אנשים היו במצוקה, באופן תמיד פנו לחיפוש אחר הנס, אבל לא השוויצו בזה. היום משוויצים בניסים. היום משוויצים, היום עלייה לקברו של רבי שמעון בר יוחאי המלובן, המלומד בניסים, כך כינויו בתלמוד, היא האירוע, ההתכנסות הגדולה ביותר בישראל. 400,000 איש, זה הופך את האירוע הזה לאחד מהגדולים בסוגו בעולם במונחים יחסים. אין לנו מה להתבייש, כן, בעניין הזה. או כן, יש לנו מה להתבייש, תלוי בפרספקטיב. כנראה שבאמת גלגל חוזר בעולם. היו זמנים של ניסים ומאמינים בניסים, והיו אחר כך תקופות שלא האמינו ולא רצו להאמין בניסים. נס לא קרה לנו, שרו המקלות בכל רחבי הארץ, מלאים בביטחון עצמי מוגזם, והנה הגיעו ימים אחרים. כולם הפכו להיות עושי ניסים ובעלי ניסים, אבל כאשר אני מתבונן על מצבנו היום, אני לא לגמרי בטוח שאפילו עם ניסים גדולים, נוכל לצאת מהמשבר הקשה בו אנו נמצאים. ואולי צריך לפתוח את הלב לאפשרויות אחרות, לצורות מחשבה בלתי שגרתיות. לא רציונליות אמנם, אבל אולי די הגיוניות. אפרת שר שלום, הנגבי. את מנחה בחירה לקורס בניסים. נכון? זה, כן. מה, זה מה שאת עושה. נכון. שזה מה זה אומר בעצם? זוהי דרך רוחנית, אחת מיני רבות. הקורס בניסים מציע לנו חוויה רוחנית, חוויה אוניברסלית. זו רק עוד דרך. אז מה הניסים פה? מה, מלמדים אותי איך לעשות ניסים? מלמדים אותנו לחשוב חשיבה אוהבת שמאפשרת לנס להתרחש. אנחנו לא מחוללים את הנס עצמו, הרוח הגדולה או אלוהים, באמצעות השכינה. הנס מתחולל ברגע שאנחנו מאפשרים לו להתקיים. זאת אומרת שבכל מצב, בכל אירוע, בכל מפגש עם כל אדם, אנחנו יכולים לפנות או לפנות את עצמנו מאזור הפחד שלנו. כשאנחנו מדברים על פחד, זה כל העולם של אשמה, של כעס, של מבוכה, של חוסר אונים. מהעולם הזה של הפחד אנחנו מופנים את עצמנו לחשיבה שהיא אוהבת. אוהבת בלבד. ואז מה קורה? פתאום מתחוללים ניסים? פה העולם נפתח? בוא נאמר שקודם כל החשיבה שלנו נפתחת, כי אנחנו זוכרים מי אנחנו. אני זה לא הפחדים שלי. זה לא המבוכה שלי. מי שאנחנו זו המהות הגדולה שמקורה באלוהים. אנחנו חלק מאלוהים. אנחנו בניו של אלוהים, ילדיו של אלוהים. וכל שלנו לעשות הוא לפנות אל המקום זה לזכור את הקדושה שלנו. עכשיו, קשה לי לזכור את הקדושה שלי לבד. אני זקוקה לך, כי אנחנו מראות אחד של השני. אז זה תמיד קורה בין אנשים, הסיפור תמיד הזה? תמיד בין אנשים. למשל, נס פח השמן שמדברים עליו בחנוכה. איך לדעתך הוא התרחש, אם הוא התרחש? מה קרה שם? קודם כל אני חושבת שהוא התרחש. כן, את מאמינה בזה. אני מאמינה בנס פך השמן, ביציאת מצרים. אני מאמינה, כן, בוודאי. אבל כשאנחנו מאמינים, ישנה התרחשות שהמקור שלו לא מאיתנו, ואנחנו אפילו לא יודעים למה אנחנו זקוקים. לכן ההתרחשות הזאת היא נס בעינינו. ספרי לי על נס בעצם. נס גדול? נס גדול. נס גדול. בכמה מילים אני אספר לך, למשל, נס שהתרחש לבעלי, אדם יקר לי ואהוב, כשפגשתי אותו וידו השמאלית הייתה משותקת. כשפגשתי אותו לא הייתה לי שום כוונה לרפא את ידו, בוודאי שלא, או לקחת איזשהו חלק בתפקיד הזה. זמן קצר מאוד אחרי ההיכרות שלנו, אחרי חודש וחצי, לי מלכתחילה כבר היה ברור שאני מכירה אותו היטב ולעומק.
ובאיזשהו רגע של ההיכרות שהוא ידע או הכיר במשהו שנעשה לפני זמן רב מאוד, הוא ביקש סליחה, פשוט. זה היה איזה סיפור של, של חיים קודמים כן, בעצם? כן, נכון, נכון, למי שמאמין, כן. כן, זיכרון, זיכרון משותף. הוא באותו רגע שהוא ביקש סליחה, ואני כמובן שסלחתי, אמרתי לו, נסלח מזמן. את זו היית שהיית צריכה לסלוח לו. ככה הוא חשב. הבנתי. אני סלחתי מזמן. הסליחה הזאת, או ההכרה בזה שזה נסלח, בשנייה ריבה את היד. פתאום היד שלו התחילה לעבוד? הוא הניע אותה? זה היה מאוד דרמטי, כמו שאפשר לנחש. כן, הוא אמר לי... זה לא היה תהליך או משהו. פתאום היד... חזרה. כן, וזה היה בטלפון. ועוד דיברתם בטלפון. כן, 300 קילומטר. מה את אומרת? מתי התחלת את הדרך הזו בעצם לתוך העולם הזה? אני חושבת שנולדתי לתוך זה. זה היה בלתי נמנע, אני שמחה שזה היה כך. אם כי הקשה עליי מאוד כילדה שחובה... את גדלת בבית יקי. כן. כפר מורדכי, נכדה של אחד מגדולי הרבנים היקים, הרב עזריאל הילצהיימר. והלכת באמת לכיוון מאוד מיוחד, אבל היה איזה רגע כזה שהבנת שיש לך ייעוד אחר? היה רגע, היו כמה רגעים כאלה, חוויות הילדות שלי הנחו אותי לשם, זיכרונות של ילדות, עולמות רוחניים. בלתי מובנים לכל מי שמסביבי, אבל היה רגע אחד שהוא מאוד משמעותי, והרגע הזה היה כשהייתי בת 9, הייתה מלחמת ששת הימים. עמדתי לבד מול השולחן המעץ של סבא שלי, עליו השלום, והייתה לי דו שיח עם אלוהים. הייתה לי הרבה יראה באותם רגעים. הייתה קדושה בחדר באותו רגע, זה היה דו שיח שידעתי שהוא מקודש, שהברכה הייתה כל כך עמוקה, שהרגע הזה היה משמעותי לכל החיים. כיוון את צעדיי, הראה לי את הדרך, אי אפשר היה לפספס. אז אנחנו חיים בתקופה של ניסים לדעתך. אני חושבת שכדאי שנזמן אותם יותר ויותר ויותר לחיינו. מה זה אומר לזמן אז באמת? זה אומר להקשיב לרוח שהיא גדולה מאיתנו. זה לא ללכת אל אזורי הנוחות שלנו שיוצרים נכות בחיינו. לא להתפשר על הקטנות שלנו, לא לראות את עצמנו מצומצמים. להסכים לפלא הגדול שהוא אנחנו, להכיר ברוח האדירה הזאת, לתת לה את המקום בחיינו, לא להיות קטנונים על מה עשו לנו, מה לקחו לנו, אלא באמת לתת לאיזה משהו הרבה יותר גדול להתרחש. תודה רבה, אפרת. בבקשה. בכל שנה אני מנסה להתבונן מחדש בלהבת הנרות של חנוכה. מנסה להבין את הגוונים השונים שיש בלהבה, את האור הכחול ואת האור הצהוב, וגם את האור הלבן שמחפה קהילה מסביב לכל הנרות. אבל כדי להאיר מחדש אנחנו צריכים להסתכל גם על החשיכה שבתוכנו, אני חושב. להתבונן גם באפלה שמסתתרת למטה באור הנר ולהבין שהמשימה של כולנו היא להפוך את האפלה לאורה, את החושך לאור. ואיך עושים את זה? אולי עוד פעם נביט בלהבת הנר, ונראה את אין סוף הגוונים וההשתנויות שלה, ומזה אולי נסיק את המסקנה העמוקה של התרבות היהודית, שאם יש ניסים ואם אין ניסים, אולי הנס הגדול ביותר של התרבות היהודית היה היכולת שלה תמיד להשתנות. היכולת שלה תמיד להתפתח ולהמציא את עצמה מחדש.
כשהואים